כשעלינו ארצה, הביאו אותנו למעברת הרטוף היום בית שמש. אז היינו שם שבוע, שבועיים, שתי בנות, ככה אין לנו מה לעשות, לא ללמוד, לעמוד בתור בשביל אוכל. פתאום האחראי שם לשכת עבודה בא לאבא, אמר לו, הבנות שלך, אני יכול למצוא להם משהו מיוחד. יש לי עבודה להציע בבית הבראה. יהיה להם חדר משלהם, אוכל מצוין, מיטות, הכל. למחרת אנחנו נוסעים. איפה זה? אמרו, זה בית הבראה, ארזה. טוב, אז מביא אותנו למנהלת, היא מסתכלת עלינו, אני אומרת, מה הולכים לעשות פה? מעניין. אז היא אומרת על אחותי, את היא אחראית על הדחת הכלים במטבח, ואת, היא מראה עליי, את תעשי ספונג'ה. אמרתי, מה זה ספונג'ה? אז היא אומרת לי, מה, את לא עשית ספונג'ה בבית? לא, לא יודעת, תמיד הייתה עוזרת בבית. טוב, אני אראה לך איך. ככה, לוקחים את הסמרטוט ושמים בדלים בהם בסבון, ותקחי ותעשי ככה, ויש, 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 וזהו. והייתי אחראית לפנות חדרים, מי שעובר, יוצא, אז הייתי מורידה את הסדינים, את המזרונים, ומפנה את החדרים, את המיטות מברזל, שהיה דובל יפה לשרוף אותם כדי להשמיד את הפשפשים שהיו שם. והייתי גם נותנת לכל מבריא חדש, הייתי נותנת לו 7 מטר של נייר טואלט לכל השבוע. אם היה נגמר, עיתונים, יש עיתונים. אחר כך הייתי כבר מגישה בחדר האוכל, שזה כבר שיא בקריירה שלי. בסדר, יום אחד ככה אני רואה שבא איזה צלם, מצלם, מצלם. אחר כך עוד שבוע אני רואה אותו. כל שבוע התחיל להגיע מצלם כל שבוע את כל האורחים וזה. והתיידדנו, היינו יושבים ומספרים ושותים קפה ביחד וזה, והוא ממש התחיל לצלם גם אותנו, את הבנות העובדות. כל כך יפה צילם, אני הייתי מאושרת, אמרתי לו, וואלה, כשאני אתחתן, אני מזמינה אותך שתצלם את החתונה שלי. אמר, בשמחה, למה לא? בטח, בטח. יום אחד, אחד המבריאים ככה פונה אליי, אומר לי, תגידי, מה את יודעת חוץ מפה, זה העבודה הזאת? אמרתי לו, כן, אני יודעת אנגלית, אני יודעת להדפיס, אני יודעת... אז הוא אומר, אז מה את עושה פה? אז אמרתי, ביקשתי עבודה, זה מה שנתנו לי, ופה הרי לא בושה לעבוד במה שיש. אז הוא אומר לי, מחר את הולכת ללשכת עבודה בירושלים, נרשמת בתור פקידה. מחפשים במשרדי ממשלה אחת כמוך. אמרתי, באמת, זה ככה אפשר? כן, כן, את נרשמת. טוב, לא יעזור לך. מר ברזילה, שהיום יש על שמו בית חולים, מסתבר שהיה אישיות, אני לא ידעתי, ולא ידעת חבר כנסת, היה משהו באמת חשוב. אז שמעתי את בקולו ועשיתי משהו בקש. ועד היום אני זוכרת לו לטובה. ואז עברתי לירושלים, גרתי בבית חלוצות, עבדתי בקריה, במשרדי ממשלה, לשכה מרכזית לסטטיסטיקה. היינו חבורה, מכירה פתאום מישהו, מצא חן בעיניי, קוראים לו צבי. הלכנו כמה חודשים ביחד, החלטנו להתחתן. אז אני אומרת לו, אתה יודע, היה לי צלם בבית הבראה. ואני חייבת למצוא אותו, להזמין אותו שיצלם אותנו. זאת אומרת, בבקשה. טוב, התחלתי לשאול, מי מכיר בתל אביב, ארדה, ארדה, צלם ארדה? אמרו לי, יש בפינסקר ארדה. יום אחד נוסעת לתל אביב, מחפשת בפינסקר, הנה ארדה, באמת, יש לו שם חנות, נכנסת, שלום, מר ארדה, מה שלומך? אתה זוכר אותי מבית הבראה? אז הוא מסתכל עליי, אומר, כן, כן.
אמרתי, בטח זה כבר עברו כמה שנים, בטח שכח מכל הסיפור. לא חשוב, העיקר אני מזמינה, אנחנו באים לצלם אליך ב-19 לספטמבר, רשם הכל, בהחלט, בבקשה, יופי. באים אליו ב-19 לחודש, ואחרי כמה ימים אני באה לקחת את התמונות, אני מסתכלת בתמונות, תחזבתי את האמת. איזה צלם היה משהו פנטסטי, מה קרה? טוב, לקחתי את התמונות, לא הייתה לי ברירה. אחרי איזה חודשיים אני מטיילת ברחוב אלנבי. מסתכלת, רואה ארד. או, איזה חלון ראווה, איזה תמונות יפות, משהו מיוחד. אמרתי, וואלה, הנה הוא. אני צריכה להגיד לו שלום, אני נכנסת, מר ארדן, שלום לך. אתה זוכר שצילמת אותי כשהיית בפינסקר שם? אז הוא מסתכל עליי, אומר לי, אני זוכר אותך מבית אברהם, אבל אני לא צילמתי אותך בחתונה שלך. אותי. אבל לפני חודשיים, בפינסקר, עברת דירה, אני רואה, עברת לאלנבי. אז הוא אומר, לא, לא עברתי, אני כל הזמן פה. ואחי התאום נמצא בפינסקר כל השנים. ואני הזמנתי את האח הלא נכון, יו, איך ידעתי? מי היה מנחש דבר כזה? את האמת, על האח בפינסקר אני עד היום כועסת. היה צריך להגיד לי שלא בא לבית אברהם אף פעם.